בראש השנה נוהגים לאכול כל מיני מאכלים לסימן טוב. זה מופיע, המנהג הזה מופיע בגמרא בשני מקומות. מקום אחד במסכת הוריות, מקום שני במסכת כריתות. שם הגמרא אומרת שאין מושכים את המלכים אלא סמוך למעיין, כדי שתימשך מלכותם כמו המעיין. אומרת הגמרא שסימנה מלתה היא. לעשות דברים לסימן טוב מלתה היא. זאת אומרת יש לזה משמעות, זה לא סתם. ואומרת הגמרא אם כך, יהיה אדם רגיל למחל, הגמרא מונה חמישה דברים. הגמרא מונה רוביה, תמרה, קרתי, סילקה וקרה. יש אבל מנהגים של כלל ישראל שהוסיפו במשך הדורות, מרן השולחן ערוך מזכיר לאכול ראש כבש, האשכנזים אוכלים ראש דג, והרמה מוסיף לאכול רימונים ולאכול תפוח בדבש. סך הכל מה שכלל ישראל נוהגים זה שמונה דברים. אבל השמונה דברים הללו, חמישה שבגמרא ועוד שלושה שבשולחן ערוך שמרן והרמה מזכירים, זה מנהג של כלל ישראל. עכשיו נתחיל לפרט את הדברים. הגמרא מונה רוביה. מה זה רוביה? יש בזה כל מיני דעות מה זה רוביה, אבל רוב הפוסקים בדורות האחרונים כותבים שזה מה שקוראים בערבית לוביה. זה מין קטניות, זה דומה לשועית, ויש לזה כתם שחור בכל אחד, כמו שועית לבנה עם כתם שחור גדול, וזה דבר מאוד מצוי היום. לוביה, רוביה, זה אותו דבר, כן. יש כאלה שאומרים שזה חילבה, כי זה גם כן הרבה הרבה קטנים כאלו. בסדר, מי שרוצה לאכול חילבה זה דבר בריא, למה לא שיוכל? אבל אנחנו תהי רצון אנחנו אומרים על הלוביה, כן. עכשיו, קרתי זה מה שקוראים לוף. אתם יודעים מה זה, זה כמו בצל ירוק כזה עווה מאוד, כן? הקרתי, כן, זה אחד, ויש סילקה. סילקה זה סלק, זאת אומרת תרד, לא הסלק האדום, אלא תרד. עלים ירוקים כאלו. עכשיו, יש תמרים, תמרי זה תמרים, וקרה, קרה זה דלעת, דלעת. זה חמישה דברים שמוזכרים בגמרא. עכשיו, מרן בית יוסף מביא, כמו שאמרתי כבר קודם, הוא מביא את המנהג לאכול ראש של כבש. והרמה מביא תפוח בדבש ורימונים. יש עוד מנהגים, יש נוהגים לאכול ריאות בראש השנה. יש נוהגים לאכול קישויים. יש נוהגים לאכול גזר. יש כאלה שאומרים שתגזור עלינו גזר, שתגזור עלינו גזרות טובות. זה מנהג של האשכנזים. יש כאלה שאוכלים את הגזר עם הדלעת, ואז אומרים שיקרה רוע גזר דיננו. זה קרעה וגזר. קרעה רוע גזר דיננו. בסדר, כל המנהגים, מי שרוצה שיאמץ את המנהגים של כל העדות, אין בזה שום בעיה. אוכלים את זה אחרי תחילת הסעודה, אחרי שאכלו כבר כזית או אפילו כביצה אם אפשר, אחרי זה מברכים, או לוקחים מכל הדברים, מברכים העץ קודם כל על תמרים, ותואמים כמו שאמרתי, ואחרי זה אפשר לאכול. יש כאלו, יש סידורים שכתוב איזה סדר מסוים על פי הבן איש חי. אבא שלי לא הקפיד על זה בכלל. אבא שלי היה לוקח קודם כל תמרים, אחר כך היה אוכל רימונים ותפוח בדבש, כל המתוקים קודם, ואחר כך עובר לכל הדברים המבושלים שיש בהם חמישה שהם פרי האדמה, אבל לא מברכים עליהם כמובן כמו שאמרתי קודם, כי זה בתוך הסעודה, והאחד הנוסף זה הראש, ראש כבש, שגם עליו לא מברכים בתוך הסעודה.